המהלומות המילוליות בין ארצות הברית לאיראן הן שגרה, אולם בימים האחרונים, ככל שמתקרבים ל-12 במאי, המועד שבו טראמפ אמור לקבל החלטה בעניין ההסכם עם איראן, הן מתעצמות. They restart their nuclear program. They will have bigger problems than they have ever had before. יק כוסב, יק תאג'ר, יק סחטמן סאז, יק בוש סאז. چجور میخواد راجع به مسائل جهانی قضاوت کند؟ המנהיג הרוחני של איראן, עלי חמינאי, מנצל כל אירוע פומבי לתקוף את ישראל, ולאחרונה בעיקר את הנשיא טראמפ. היום קרא לאומות המוסלמיות להתאחד נגד ארצות הברית, ואמר כי טהרן לעולם לא תתכופף בפני הבריונות של ארצות הברית. מוזלמן ها باید در مقابل استکبار بیستند. در مقابل زورگویی آمریکا و بقیه زورگوهای عالم مسلمان‌ها باید بایستند. ההתקדשות הזו מתרחשת בעיצומו של המאמץ הבינלאומי ליישב את המחלוקת בין איראן לארצות הברית. הנשיא מקרון נאם אמש בקונגרס בוושינגטון וניסה לשכנע את מערכיו כי לפי שעה ההסכם הקיים הוא הרע במיעוטו. איראן shall never possess any nuclear weapons. Not now. Not in 5 years, not in 10 years, never. There is an existing framework called the JCPOA to control the nuclear activity of Iran. That is why we cannot say we should get rid of it like that. האיראנים מנהלים במקביל מערכה גם נגד ישראל, ובחירים במשטר מאיימים להגיב על התקיפה הישראלית לטענתם של כוחותיהם בסוריה. طبیعتا روی به سنگیستی میدونی که انجام این کار که به شکل برازی شده صورت گرفته متحمل اقدامات واکنشی است. שר הביטחון אביגדור ליברמן הזהיר את איראן בראיון לאתר חדשות סעודי אילף ואמר כי אם איראן תתקוף את תל אביב, ישראל תתקוף את טהרן ותהרוס כל מוצב צבאי איראני בסוריה שמאיים על ישראל. איראן נשענת אפוא על תמיכת רוסיה, מנסה להפגין ביטחון מול ישראל ומול ארצות הברית, אבל בהחלט מבינה שבבית הלבן יש מנהיג אחר, לעתים בלתי צפוי, שיכול להפעיל נגדה עיצומים קשים, וגם לנקוט בפעולה צבאית אם תידרש בעת הצורך.